Pompa. בבקשה תביא את הפומפה. קוץ. נתקע לי קוץ ביד. קפיץ. יש לי קפיץ. בוידם. מי שם את הארגז בבוידם? ללוש. תעזור לי ללוש את הבצק. פושטק. אני אקרא להורים שלך, פושטק. שפורפרת. אתה יכול להרים את השפורפרת. פופיק. לכולם יש פופיק. פתיתים. אני אוהב פתיתים. עפיפית. תעזור לי להכין עפיפית. דרגנוע. למה הדרגנוע הפסיק לעבוד? דגן. גנן גידל דגן בגן. ענן. בוא נלך להסתכל בענן. שסק. אני לא אוהב שסק. בטטה. אני אוהב מרק בטטה. רוגטקה. דוד הרג את גוליית עם רוגטקה. צלחת. תשים את הצלחת על השולחן. מרשתת. אני גולש במרשתת. שפרף. בבקשה תשב על השפרף. קציצה. בבקשה תשים לי קציצה בלחם.